אנחנו ממשיכים בריקוד ישן נושן מחול עובדיה של ירדן הכהן, הלחן עמנואל זמיר. זה פזמון ושלושה בתים. אנחנו מתחילים עם הפנים למרכז, זה בעצם שורות צריך להיות, שורות אבל שונאים במעגל. ימינה, ימין ושתיים ואחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, אחת ושתיים, שלוש, זה הפזמון. חוזר ארבע פעמים, אחת ושתיים, שלוש. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, אחת ושתיים, שלוש, ארבע. בית ראשון, הצידה עם נייה, ושתיים, שלוש, אחת ואחת, ושתיים, שלוש, אחת, חוזר, ארבע פעמים, אחת, אחת, ושתיים, שלוש, זה היה בית ראשון. ועכשיו בא פזמון, אחת ושתיים, טירה טרה טם, טירה טרה טירה טם, טירה טטה טם, ארבע פעמים, חוזר, בית שני, אנחנו עוברים לעמידה עורפית, רוץ רוץ קפוץ, שני צעדים איתים, אחת, שתיים, ורוץ רוץ קפוץ, אחת, ושתיים, אחת, שתיים, הופ. חוזר ארבע פעמים, שתיים, אחת, שתיים, הופ, אחת ושתיים. בואו נעשה איתכם שוב פזמון, ארבע פעמים, אחת ושתיים, שלוש, ארבע, אחת, ותירתם, תירתרתם, תירללללללם, תירתרתם, תירתרתם, תירתרתם. בית שלישי דומה לבית הראשון, הצידה מאחור, אחת ושתיים, שלוש, אחת ו... זה כל ההבדל, ניתור שמאלה, ואחת, ושתיים, שלוש, אחת, וחוזר, ארבע פעמים, אחת, פעם רביעית, אחת, ופזמון, אחת, ושתיים, עם המוזיקה בבקשה.